על מה אם היא לא תצליח להוציא ממנה כלום? אם מישהו יצליח, זו היא. לא אסלח לעצמי שרבתי איתו ככה. שמרתי את המספר שלו. אם היינו עונים קודם, אז אולי... אולי היינו שומעים עוד פרטים. טוב, די, שירה, זה לא עוזר. צריך לחשוב קדימה, רק קדימה. אני יכלו לחטוף אותו, אנחנו מכירים כל אבן באשמורת, בואי ננסה לחשוב. איפה פה יש עוד מקומות נטושים? איפה אפשר להחביא מישהו? באזור העשור גברים מסתובבים חופשי, אז לא נראה לי שהם שם. מה עם היער ליד עין שושנים? מה, זה שהם לוקחים אותנו בטיולים השנתיים, היסודי? לא יודע, הוא גם לא כזה מבודד כבר. בנו שם, לדעתי. שם היה טיול עם הסיפור של ג'וקי, נכון? כן. תגיד, אני דיברתי על זה עם ג'וקי, ואתה יודע במקרה מי היה את היער שהלשין עליו? למה את שואלת? כי כנראה שזאת הייתה טעות. מה זאת אומרת? מי ראה אותו עם הנעלי אור? אני חייבת לבוא איתו. נראה לי שאול ראה אותו. אני זוכר שהוא דיבר עם המנהל על זה. וואלה. מה קורה שם? למה? מה? כמה זמן?